מתקני הרמה של קריב הם הפתרון הנכון והזול להרמת והורדת ציוד וחומרי בנייה לעבודות שיפוצים בדירות ובבנייני מגורים. המתקן מורכב מסולם קל, מנוע חשמלי חזק ועגלת נסיעה הנושאת ציוד וחומרים עד משקל של 250 קילוגרמים. בעזרת המתקן ניתן להגיע לגגות, מרפסות ולחלונות עד לגובה של 6 קומות. את המתקן ניתן להרכיב בכל מקום גם אם אין גישה לרכב. הרכבת המתקן קלה, פשוטה ומהירה ואורכת כ-30 דקות. המתקן מורכב מיחידות קלות, אותן ניתן להרכיב עד לגובה הרצוי. מנוע חשמלי מניע עגלה רב-תכליתית שמותאמת לנשיאת לוחות גבס, פאנלים סולריים, בלוקים, רעפים וחומרים בתפזורת. כל בעל מקצוע מכיר את הצורך להרים ולהוריד ציוד, אביזרים וחומרי בנייה ללא כניסה לבניין מאוכלס וללא שימוש בחדרי המדרגות ובמעליות. השימוש במתקן פותר את הבעיה הזו וחוסך לכם זמן יקר, עבודת סבלות, מקל על השכנים ומונע חיכוכים מיותרים עם שאר הדיירים בבניין ובסביבה. ניתן להרכיבו בכל חצר, גם בעורף הבניין. אינו תופס מקום רב ובכך יתרונו הנוסף על כל המתקנים האחרים. מתקן ההרמה נועד לך, בעל המקצוע, המחפש נוחות, מקצועיות, תנאי עבודה טובים יותר והוזלת עלויות העבודה.